אנה? מדהים מה שמבצע טוב יכול לעשות לאנשים. מה זה, מה זה? הלו, החבר'ה האלה קיבלו חודשיים מתנה מביטוח ישיר. השאירו את אנשים בבית, זרקו על עצמם משהו ססגוני, ויצאו לחגוג ככה כל החבר'ה. זה כיף. וכל זה בגלל המבצע, כן? אולי לך זה נשמע מוזר, אבל בשביל השוטר הזה, הקבאי והמלאך, שעובדים קשה לפרנסתם יום-יום, חודשיים מתנה הם כן סיבה למסיבה. בטח מה, גם האינדיאני. נותן עבודה. למה לעשות סיפור מביטוח? מתקשרים, מצטרפים ונהנים מחודשיים מתנה בביטוח מקיף לרכב וגם מחודש מתנה בביטוח חובה. ברכישת ביטוח מקיף וחובה. קשר לחמש ביטוח ישיר.